שמה שיצלמו. דווקא איפה נולדת? פה בארץ? היא כמו שאתה רואה אותה פולניה. רואים עלייך את פולניה, אשכנזיה. ברומניה. תעשו בינתיים, לשם. פה אליי, פה למצלמה, פה. אליי. היום לא, מסתכל עליי. אבל אחים שלי היו בסדר, אבל אין כמו בנות. אתה גר אתה צודק, צריך לקבוע את זה. נכון, אתה צודק. תגידי מה זה, נכון. איפה את מדברת? נכון, אני יפה. תסתכל למצלמה. בואו, אז את מצבה. את לא אולי. יופי. לא עולים.
נחתמה, עוד אחד לזה? ניסה לאמריקה. אז אנחנו היי גבר! מה זה יופי הזה? מה זה? וואו וואו וואו. בוא תעשו תמונות. באמת? הוא לא בא? הנה, גם אנחנו רוצים את ערן. ערן, בוא. ערן, תיכנס. הנה, זה בא. יופי. אני בדרך כלל לא מגיע אמרתי לך, אתה היום עובד. הוא שאל אותי מה לשים בווין. בקיצור, כשאנחנו מתחילים, אתם נותנים ברעש, עושים שמח. תעשו הכי הרבה שאתם יכולים, בסדר? יאללה. סבתא, אפשר לקשט אותך? זה רק לתוניסה. סבתא, את מבשלת תרשי. וואי, חמה לי אוכל תוניסה, יאללה. שקשוקה! חברים, סבתא הכינה שקשוקה. פה הבאת? היא לא הייתי מוכנה. תמונה יפה שתהיה לכם, חבר'ה. זו תמונה לכל החיים. רגע. 1, 2 ועוד אחד כזה. תהלוכה ככה, להכניס את כולם לאירוע, לעניינים. אני מבקש ליד עמוד התאורה, יהושע, תעמוד שם, כולם להגיע לשם, כמה מטרים, בבקשה. אנחנו רוצים להתחיל. משפחת הירש היקרה, אבא ואמא, לעמוד ליד יהושע, תודה רבה, אנחנו מתחילים. כולם. חברים יקרים, אנחנו לא נשארים כאן. איזה יופי, איזה אנרגיות, איזה מזג האוויר נפלא, 22 מעלות, זה אחלה, נשמה, פינקו אתכם. ביחד בעניין, נלך כל ביחד. אוקיי, משפחה יקרה, תודה לתנאים שניתן, בבקשה. כל המשפחה עומדת מאחורי החופה, כולם, בואי, תתקרבי רומי. בעדינות. בסדר גמור, יכולה להתקרב. איך קוראים לך, סבתא? סבתא אסתר, מחיאות כפיים לסבתא אסתר האלופה! איזה כיף שהגיע מרומניה, אמרנו? תוניס, רק תוניס. השם ישמור אותך, סבתא יקרה. התפילה איתך. חברים יקרים, אני רוצה כולם עיניים, ידיים למעלה, אנרגיות.
פשוט להחזיק את זה שאני אסמן לך את המילה. רק תפילה אסעו אלי אלי שהשמש תעבור עליי. איפה מחיאות הכפיים שלכם? זיכרונו, איש היקר, אהוב הנשיא. אלי אלי רק תפילה אסעו שהשמש תעבור עליי. חברים יקרים, ברוכים הבאים לגבע כרמל. כמובן ברוכים הבאים לבר מצווה של הנערה אלוף המתוק והנסיך. חברים יקרים, מחיאות כפיים, מזל טוב לעידו. אנחנו יודעים ששופרות פותחים שערי שמיים. אנחנו רוצים לפתוח את שערי השמיים ואת שערי הבקשות ולבקש ולהתפלל שכל בקשה ובקשה, כל תפילה ותפילה שנתפלל היום וכל בקשה שנבקש תתקבל בעזרת השם, ונאמר שופרות. איפה מחיאות הכפיים שלכם? מזל טוב, מזל טוב, איפה מחזיק אחורה? סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, עוד אבינו חי. רגע. אוקיי, יד ימין, רק יד ימין לקחת. לחלק לכולם, תודה רבה. לחלק, להחזיק את הכל. חברים, כולם מחזיקים את הבלונים, לא משחררים. שלא יראו לנו, בבקשה, אתה מחזיק הכל. מי לא יראה Hero
שנסתובב על מנת שנוכל להצטלם את עצמנו כמו שצריך. אז בואו כולם לעמוד עם הפנים לצלם, אבא ואמא ממש פה במרכז, כל המשפחה מאחורי אבא ואמא, כל הבלונים, כל מי שמשתתף איתנו בסרטון, בואו בבקשה בהפרחת הבלונים לעבור צד שני, בואו צד שני, תודה רבה. אנחנו משנים צד על מנת שנוכל לצלם את ההפרחה כמו שצריך. יש לנו צלמות, יש פה הרבה תפקידים. שרק תחייך כל החיים, זה כל מה שאני מבקש, בית קטן על הילדים. תאמין לי, אני מאושר, תדע שאני לתמיד עלינו שומר. רגע לפני שניכנס לתפילה, אני רוצה את תשומת הלב שלכם בבקשה. אנחנו רוצים לברך אותך, עידו היקר, אבל עוד רגע נברך אותך. אנחנו נמצאים כבר יותר משנה וחצי בתקופה מאוד קשה לעם ישראל, ואנחנו לא יכולים שלא לעצור תוך כדי האירוע הזה ורגע להזכיר את זה שברגעים אלו ממש בכל גבולות המדינה נמצאים חיילים וחיילות אמיצים ואמיצות ששומרים עלינו, מגינים עלינו בגופם על מנת שאנחנו נוכל לחגוג כאן. אז קודם כל נברך את חיילי צבא הגנה לישראל שיחזרו הביתה בשלום, שלא תיפול שערה מראשם. נברך את הפצועים והפצועות בעזרת השם, שישובו לאיתנם, ישתחררו מבית הרפואה בעזרת השם. וכמו שאתם רואים, לא כל הבלונים פה ככה בצבעים כחול לבן, הבאנו קצת בלונים צהובים, ואני מחכה ליום שאני כבר לא אצטרך להגיד לאמא תביא כמה בלונים צהובים. כל טלפון, כל תקווה, כל חדשות, אני אומר מתי? כבר לא נצטרך. אז אני רוצה להזכיר את החטופים והחטופות היקרים והיקרות שלנו שנמצאים הרחק בעזה. אנחנו רוצים לברך אותם. קודם כל, שהשם ישמור אותם, ישמור על נפשם בשבי, בעזרת השם, תפילה עמוקה מעומק הלב, שישתחררו הביתה עוד היום. ועידו היקר, מעם ישראל, מהלוחמים, מהחטופים, אנחנו חוזרים אליך. אני יודע שאתה מתרגש, אני מתרגש יחד איתך, באמת. ואני לא אכביר במילים, אני רוצה לאחל לך, חברים, אתם צועקים אמן. קודם כל, שתמיד תהיה בריא, שתמיד תהיה שמח, שתמיד תהיה מאושר. תעשה נחת רוח להורים האהובים שלך שאוהבים אותך כל כך, אין לך מושג כמה, אתה עם השנים רק תבין ותגדל ותבין כמה הם אוהבים אותך וכמה הם דואגים לך. במקרה התוניסאי. התוניסאי וסבתא היקרה, שתעשה נחת רוח לסבתא אסתר, תרימו לה מחיאות כפיים. חברים, עכשיו אני מבקש, אני רוצה ככה שכולם ביחד בספירה לאחור אנחנו סופרים כולם בשאגה, אבל בסדר? באפס, במקום אפס נצעק מזל טוב ונפריח את הבלונים לשמיים. האם אתם מוכנים? סבתא, האם את מוכנה? בטח! 13, 12, 11, 10, כולם, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מזל טוב! עוד נראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. הרוח לטובתנו, זה מצוין. חברים, איך שאתם נכנסים לתוך הבית הכנסת היקרה, בשנה הבאה נשב על המרפסת ונזמור ציפורים.
תלכו קצת אחורה. נשים לידו את התפילין, וכל כריכה אני אזמין פעם אחת את האבא, פעם את הסבא, שסובב לו סיבוב אחד מסביב ליד, מברך אותו באיזשהו ברכה, כל אחד במקום שלו, בסדר? מלך העולם, אשר קידשנו מצווה וציוונו, להניח תפילין. אמן. הרב, פותחים היום? פותחים היום? אחד, סביב, ניתן לו איזה ברכה של אבא. אבא, בוא, עושה לו סיפור בכלל, סביב, ונעשה ברכה של אבא. אמן. בוא אתה מלאכים. יום השם לא יקר לירח בלילה, אשר ישפוך תמיד ישמור את נפשך, אשר ישפוך תחרבך בידה ביד עולם. אנחנו עכשיו נגיד שמע ישראל בהתרוממות רוח גדולה לקדוש ברוך הוא, שאומר די לצרותינו, ובעזרת השם יחזיר לנו את כל החטופים בריאים ובריאים, ושבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יראה לנו איך שהכל בסוף מסתדר לטובה בעזרת השם, שישמור על כל חיילינו בעזרת השם. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל ליבך ובכל נפשך ובכל מועדיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך
ודיברתם בם בשבתך, ובבטחה בדרך, ושבתך בבטחה. קשרת לו את ידיך, והוא היה את הכפות בין עליך. וכתבת על מזיזות ביתך ובשעריך. חזק וברוך. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב סימן טוב, סימן טוב ומזל טוב. ואז בעצם נצא בעזרת השם להוצאת ספר תורה, ופתאום רואה אותו איזה חייל רומאי, ומתחיל לרדוף אחריו, רודף, ואלישע מבין שעוד מעט החייל תופס אותו, הוא יודע שאם החייל יתפוס אותו זה גזירה קשה. מה הוא עושה? הוא לוקח, מוריד מהר מאוד את התפילין, שם אותם בידיים שלו, ואז שאותו חייל בא אליו, אומר לו, תגיד לי, מה יש לך ביד? אז הוא אומר לו, יש לי יונה. יש לי יונה. אומר לו, לא נכון, אני ראיתי, יש לך תפילין. הוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, טוב, תפתח את הידיים. באמת הוא פותח את הידיים שלו, ויונה עפה באוויר. כמובן שהשם עשה לו נס, באותו יום קראו לו אלישע בעל הכנפיים, אבל אומרים חכמינו, למה דווקא נהפך התפילין ליונה? מה מיוחד? אז היונה זה סמל השלום, כמו שאנחנו יודעים, יונה היא מלא של זית, אותו סיפור נודע על יונה שבא לתיבה של נוח, יונה זה נהיה סמל השלום. גם התפילין שאדם מניח כל יום וזוכה להניח, הוא מביא שלום לעולם. אז היום אנחנו כולנו שמחים בשמחה הגדולה שלי מאוד לבוא לברך אותך, עידו היקר, ביום שמחה הגדולה שלך, שהשם תמיד ישמור עליך בעזרת השם, שלח מלאך שלווה אותך לכל מקום שאתה תהיה, בעזרת השם אתה תצליח ביחד עם כל המשפחה שלך, ההורים שלך היקרים, הסבתא היקרה, כל המשפחה כולה, שבעזרת השם אתה תמיד תהיה שמח ותמיד נשמח בשמחות שלך, אמן ואמן. תודה והחמד יאבק, תודה והשרים לכם וטיבו להביא אדם כתב וגילות כל צעיקה וחמד להביא עתיב והקנדיל לידיהם אחרי ישראל תוזק כולה פרופאל זה כולה חברים לעצור עם הסוכריות כרגע ומאחותה דילך יעד עמדת לקוד שגות ותסתגידנה כמם לקראוייתי וכל ידב נידן לענה שחיצנה ולה ברעני סמיכנה לבעלי בשמע דואלה לקשוב ועתיד לשוב מסגר במתכוון ושות בענה חיצנה כקריאת אלישע נמה משפחה ירוק אדמה תפתח לי באורייתך והתיאב ימני יפסי נעביר אותה תשכין שרת דליבה ויבא לך מה חסה יותר כאן ולשלם אמן. רגע הרב שנייה, לפני שנוציא את ספר התורה, אני לא רוצה שתחזיקו אותו הרבה זמן, אנחנו רוצים, בואו תסתובבו בבקשה צלם, אנחנו בואו, תעמדו פה בבקשה. אז חברים יקרים, רגע לפני שנוציא את ספר התורה, אנחנו רוצים לנצל, קודם כל בבקשה לעצור עם הסוכריות כרגע, בבקשה. עוד מעט
נסמן התקפה לשמור כלכלת החמושת. אתם לא יכולים לבזבז את כל התחמושת. ילדים ל-13 הם מבזבזים בתחמושת צ'יק-צ'ק. אז חברים יקרים, בהזדמנות המיוחדת הזאת, שהארון, ספר התורה, וזה לא ארון, זה ממש חדר מפואר, בטוח, אנחנו רוצים לברך שוב את חיילי צבא ההגנה לישראל, כוחות הביטחון, בבקשה. אבותינו, אברהם, יצחק, יעקב, הוא יברך ישראל. שוב השירה לכבוד התורה, שוב השירה לכבוד התורה, נתבזקה חזקה ובה, חזקה ובה, נתבזקה חזקה ובה, חזקה ובה. אנחנו רוצים לשמוע גם את עידו היקר שלנו, אנחנו גם רוצים שיהיה זמן לכל דבר, אז אנחנו נעשה ככה, מרים את היד זה אש, מוריד חדל, בסדר? ככה שיהיה אפשר לנהל את זה בצורה טובה. אז אנחנו עכשיו נגביה את ספר התורה, ואחרי זה בעזרת השם אנחנו נתחיל את הקריאה בתורה. אני מבקש בזמן הקריאה בתורה שנמדוד בשקט, שנקשיב לו, הוא התכונן, הוא למד, השקיע רבות, שנשמע אותו כמו שתמיד. תודה.
טובות, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני, 6 שנים תזרוק ידיך, ו6 שנים תזמור את עמך, ואספת את תבואתה. אז ברור שנתן לנו את תורתו, תורת אמת, וחיי העולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה עובדים לשמו בכל הקהילות שלו, תורות דבר ויעלה מעלה מעלה. את האבא היקר, ערן, בן? פרודיגר. תן לו הקדוש ברוך הוא כל מי שאוהב בו את טובה, יעלה ומעלה מעלה אותו, יפתח אדם את כל שלום שבחה של שפע, זרי טובים של ראש שבראש, שיהיה לו הבר מצווה בסימן טוב, מזל טוב, וישמע עליו רק בשורות טובות, יצליח וירבה נחל מכל שחסר, שים לו עוד הקדוש ברוך הוא בנים וישמע עליו רק בשורות טובות, ויזכה פרנסה ושפע, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ושבח אמותינו הקדושים וצר על כך חבלה וכל ימות הראשון וברות, אומרת האישה יקרה, עינב בת, ייתן לה הקדוש ברוך הוא כל מי שאוהב בטובה, יעלה מעלה מעלה לראות אותו, יפנה את כל שלהם, שבחה של שפע, שליט ומשמע שבראש, שיהיה לה בר מצווה בסימן טוב, מזל טוב, וישמע עליה רק בשורות טובות, יצא בכל מעשה, תזכה בזאת השם יבוא נכון לכל צריכה לצע, תזכה לכל וכל כולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ובשנה השביעית שבת אדוני אל הארץ, שבת שדך לא תצחק וחרמך לא תגמור, וצדקך לא תקצור, וגנבי נזירך לא תקצור. שנת שבת אדוני אל הארץ, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדיך ולאמתיך, ולזכירך ולחשבך, ולביתך לחיה אשר בארצך, לאכול תבואתה לאכול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת, וחיי העולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך אבותינו הקדושים, הרב יצחק ויעקב, ויעלה מעלה מעלה, תגיד אמן. אמן.
נעימה, יתן קדוש כל מי שעולה בתורה יעלה ומעלה מעלה בתורה וכבוד המקדוש של שמך של שבע אשר אדוני שבראש שבראש תתקיים בו הפסוק כי בי ואומר לך שבזאת חיים שבזאת שלכל רוחות כולם תזכה להצלחה והברכה ובעוד נחת ומאוד צריך להחזיק ויש לך משימת ומזל טוב תזכה לכל רוחות כולם וכי רצון דבר אמן שבח ומתון ובראשון צער כך שביה וכל המון נשאר התורות ואיך לסוף את העיקרה כל לסוף את העיקרה אסתר בת אסתר, זה הקדוש ברוך הוא שם בתורה, יעלה מעלה מעלה אותו, והבנה מהתיקון של שמחת השם, אשר נגיד לשם השם העושר, ובכל מעשה עליה, ויקרא ויהיה בו דבר, כולם, יעמוד, החתן המפואר, תפארת חתנים והדרה, ידור, אני רוצה לעצור בבקשה, כל הילדים שזורקים סוכריות לעצור ולהפסיק. זהו הרגע המכונן, הכי חשוב. עידו היקר, אתה עולה בעצמך לתורה. אתה חלק מן המניין, בפעם הראשונה בחיים. רגע מאוד חשוב, אני מבקש שכולם ישמרו על השקט. עידו יתכונן המון, עידו מתרגש ואנחנו רוצים לעזור לו ולא להפריע. אז בבקשה, כולם שומרים על השקט. עידו, בבקשה. תעשו. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו בכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני ו40 שנה, ועברת שופר תבואה בחודש השביעי, בעשור לחודש. ביום הכיפורים תעבדו שופר בכל ארצכם, וקידשתם בשנת 50 שנה, ובאתם בו בארץ החודש שבע, יובל תהיה לכם של איש של אחוזתו ואיש של משפחתו תשובו, יובל בשנת 50 שנה תהיה לכם, לא תזרעו ולא תקצרו את שפיכיה, ולא תבצרו את נזריה, יובלי קודש תהיה לכם, מן השדה תאכלו את תבואתה, בשנת היובל הזאת תשובו איש של אחוזתו. ברוך. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, אשר נתן לנו את התורה, תורת אמת וחי עולם בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אבא. ברוך שפטרנו מעונשו של זה. Yeah.
תודה, חדד. חברים, יש מגעים להסכם. בואו, תעצרו. אנחנו נקנענו. כל מי שפה בבמה נקנע. אנחנו מרימים דגל לבן, חדד. חדד. זהו. מתן. כל הילדים המתוקים. זהו, אנחנו עוצרים. מי שבירך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה רבנו שלמה וכל הקהילות בשם התורות, הוא יברך ויעלה מעלה את חתן הבר מצווה היקר שלנו, עידו בן אליי, במקום קיבל לתורה, יעלה מעלה מאוד אותו, כך עונה כמו שאני שם אחר של שפע, ובאים למשאר הסברו שיעשה המקום מעשה ידיו, ונשמע לו רק לסודו, ויהיה לו בר מצווה בשימת טוב, מזל טוב, ויעשה המקום מעשה ידיו, ובעזרת השם ימשיכו ללוות אותנו עוד הרבה שנים, בעזרת השם, נשמע עליו רק לסוד טובות, נזכה לכל המוחות כולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן, מי שבא אבותינו הקדושים, עבר לצלחו שלנו, דברו שם נכון לכולם למשור התירות, לברך את כל ההורים היקרים, את כל מי שבא לשמוח בשמחה היקרה של עידו, את הסבא ואת הסבתא ואת כל משפחתי, וכל המשפחות כולם, בעזרת השם, שייתן לכם כל משפחה לטובה, תברכו מהסיידים, נשמע לכם רק לסעות טובות, נזכיר לכל המוחות כולם, לכן ונתון ונאמר אמן, ושאלה עומדים מקדשים, אבל אנחנו נבוא ונברך את חלק בהגנה ישראל, הרב תהיה שמע עצים, הרב לבוא לגמר ישראל, העם הגדול יבוא הרבה, והמשל הזה ובים, איתי עמים טובים וקרים עליהם מקפים לפניהם, הקדוש ברוך הוא להציל חיינו אותנו מכל צרה לצוקה, ומכל נגע ומחלה, ושלום חם והצלחה וכל מעשה ידיהם, וידבר שונא תחתיהם, ויתרם וקטע אישה אותם, צפון ומכה בעיה מה כתוב כאדוני אלוהיכם, הולכם לכם, מנחם לכם, להילחם לכם ונאמר אמן, בעזרת השם וכן יהי רצון ונאמר אמן. אנחנו עכשיו נחזיר את ספר התורה, בעזרת השם בשמחה גדולה, אחרי זה אנחנו כולנו נשמח בשמחה של עידו, ברוך השם, סעודת מצווה. אז בואו, בשמחת תורה,
אנחנו ממשיכים איתכם, כאן בחוץ מוזמנים לצאת החוצה, נלווה אתכם גם וואי, זה פסטה! פה זה הכפתור פה לוחצים. אפשר גם לבוא לשיר אם מישהו רוצה לשיר. אם מישהו בא לו להצטרף לשירה, יאללה, בבקשה.
تروح داعية وتوعدي ايش خليك مولا بدون رفلي كملي Como você me ensina, essa mudar, então.